יוסף עשה הכל לשמור על הכבוד של האחים שלו. וואו, יוסף שסבל מהאחים את הסבל הגרוע הזה שמכרו אותו לעבד, רצו להרוג אותו, הוא שומר על הכבוד שלהם. וואו, איך הוא שומר על הכבוד שלהם? בשביל שהם לא יחשבו גרים, הוא דאג שכל מצרים יהיו גרים ולא יוכלו לזלזל בהם. כל זה בשביל הכבוד של האחים שלו, שלא יזדלזלו בעיני המצרים. לא יאומן כי יסופר. מה זה? אחרי כל מה שהם עשו לך, האחים האלה, אתה דואג להם עד כדי כך שאם יבוא איזה מצרי ויזלזל, אז אתה לוקח מיליונים ועושה להם הגירה מרצון, מה שמדברים עכשיו, הגירה מרצון. וואי וואי וואי, בלי רצון. אם זה היה בזמננו, בגץ היה מונע. רואים כמה חכם היה יוסף, כמה צדיק, כמה אוהב את אחיו למרות מה שעשו לו, ודואג להם עד כדי טרטור של המצרים. הוא מזרעה של רחל אמנו. תראו מי עמידה רחל אמנו. לא יאומן כי יסופר. מה התפקיד של שני המשיחים, משיח בן יוסף ומשיח בן דוד? משיח בן יוסף התפקיד שלו לקרב את הגאולה, משיח בן דוד לגאול אותנו סופית. מה זה הסדר העולמי החדש? לקחת לכם את כל הכסף ואתם תהיו מאושרים ותהיו עבדים של האליטה. זה לא יוסף עושה, זה קלאוס שוואב למד. בקיסינג'ר ימח שמו וזכרו היה רבי שלו. ברוך שפטרנו מעונשו של זה. אז רואים שדברים בהיסטוריה רק משנים דמויות ומטרות, אבל הכל נשאר אותו דבר. אתם יודעים מי צריך להגיע? יוסף! עוד פעם הוא צריך להגיע. משיח בן יוסף. מי ילחם בעשיו באדום ב-United States of America and Europe? מי? מי? תכף הם יתפקו עלינו. תכף. אבל אנחנו מאמינים בני מאמינים, נכון? אנחנו מאמינים בני מאמין, ואין לנו על מי להישען, אלא אלא על אבינו, אבינו שבשמיים. הכל ידוע והכל יש שם חוקה, והכל יאמרו והכל יאמרו, אין קדוש כשם.